אוקיי, אוקיי, חזרנו. בוא נראה, נסתדר. בוא ננסה לחזור לסקייפ. בוא נראה מה קרה. כן, אינטרנט פח ישראלי, אין מה לעשות, ככה זה אצלנו. אוקיי, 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 אוקיי. רגע. זה טוען לי את זה. שומעים אותי, תגידו? רואים אותי? אוקיי. ננסה לענות לסקייפ. או. הלו, הלו, אני לא שומע כלום. למה אני לא שומע? למה אני לא שומע את הסקייפ? 1-1-2-2. או, הנה. הלו, שומעים? שומעים אותי? כן, כן. או, יופי. או, מישהו עושה לי פולו, תודה רבה. נו, עשו לי קיק בגלל שהייתי... כן. טוב, אני אכנס מחדש. ונמשיך לקרוא תגובות. מי פה בשיחה? תגידו לי. אני. היו פה שלוש שנים, מי זה השלישי? אני עומר, היי. מה? היי. מה נשמע? בסדר, מה קורה? בסדר, מה העניינים? בסדר. איזה שרף משחקים, ים, אני לא מצליח לעשות לו ג'וין. כי הוא לא יודע. רגע, אני אעשה. אני אוסיף את ה... את ה-IP החדש. אוקיי, נראה לי זה ה-IP, אוקיי? אתם יכולים להיכנס? למה אתם לא נותנים להיכנס לאדומים? אוקיי. ים. אגם. שלולית. אוקיינוס. איפה הוא? דוד, בוא נעשה... וואו, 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 מה זה המפה הזאת? What the fuck? תמיד בוא נעשה קופסת ביצים עם התמונה... מה? התמונה של שתינו. אנה הלכת. יש פה מפה ממש מוזרה. טוב, בוא נשחק פה, יאללה. כנסו, כנסו ל-IP. איך החיים, דוד, יש חברה? וואלה, עדיין לא. כרגע לא. אך אך, יורים עליי. יורים עליי. טוב, לפחות הוא הוציא אותי מפה. אני מנסה להיכנס. אם הוא עכשיו החליט לא לפעול. כן, קורה, קורה. דוד, תלחץ על בי. מה עדיף לי להשתמש? מקלדת או שלט? אני לוחץ על בי, לא... הנה, או, מגניב. תודה על העצה. ראשית. הלכתי לבטל את ה... מדברים לי פה, אני לא רוצה שישמעו. יעשה ספאם. בוא נראה, לא וורקשופ, מה וורקשופ? שופ. אופשיונס. סאונד פרוטס לי את האוזניים. וויס. אוקיי. יופי. בוא נגביר ככה, אוקיי, יופי. זהו. הכל פיקס.
מתי עוד פרק של הפרלמנט, אבל עברתי את זה כבר איזה 5 פעמים, אמרתי, השבוע יהיה פרק של הכל, השבוע יש לי חופש, אני יכול לצלם. הלו! הלו, מי זה? הופה, ים! סליחה, היה לי... חזרתי. איך יוצאים מפה? ים, מה עדיף לי להשתמש? שלט או מקלדת? הלו. כן. פתאום. ים. שמעו את דני. לא, דני לא בבית. איך שמעו את דני? הלאה. רגע, צריך שאתה לדבר עם עומר קצת? סנתי, נכנסתי לשרת חדש, כן, אם אתה רוצה להיכנס. אני תקוע. אוקיי. רגע, שנייה, פרוגי, אני צריך ממך עצה. מה עדיף לי לשחק, עם שלט או עם מקלדת? Whatever you want, my friend. מה, טים פורטרס? לא יודע, אם שלט זה קצת... כן, טים פורטרס. מקלדת. אוקיי. אז... מקלדת it is. איך אני יוצא מפה, נו? איפה ה-IP? אני כתב את ה-IP שלי שוב! אוקיי. למה אני תקוע פה? איך מתעבדים? סלש קיל בקונסול. אתה יכול לעשות את זה נראה לי. נראה לי זה מיינקראפט. לא, אם אתה פותח, אם אתה לוחץ על הכפתור שמתחת לאסקייפ, נפתח לך כזה משהו שחלון אפשרויות שאתה יכול לכתוב בו כל מיני קומנטס, ואתה יכול לעשות לעצמך קיל. לא, אין לי, לא מתן לי. אז אין לי שום מושג. לא עובד. שמישהו ירוג אותי, אני תקוע פה למטה. או, מישהו שפה לו. או, יופי, תודה. אני צריך להתיג את כל ה-IP. אוקיי. יאללה. Let's go! רק רגע, עומר. כן. סיכמנו שלייב יהיה מחר? כן, פודקאסט, לא לייב. זה... לייב פודקאסט. שיט. סבב. שלום לכם אנשים, כאן בופי. וואו. בופי. יופי שנזכרת, אמרתי בשבע. נספק לי האינטרנט. כן, כן, זה מה שכולם אמרו. זה מה שכולם אמרו. לא, זה מה שקורה. רגע, אנחנו עדיין בלייב? יש מישהו פה, כן. מה שאתה עדיין בלייב, רגע, אני... אז בוא נראה אם הסטים שלי עכשיו יעבוד. לך על זה. סטים עכשיו יעבוד. נו! רוגי, אתה כבר בשרת שאני אוכל לעשות לך ג'וין? רגע? אני חושב שאספתי את זה. אוי שיט! אין לי כוח להעתיק איי-פי ולזה. טוב, אני אתן עד שהסטים יעלה לי. נראית עליי ואני ככה אשמח. הופה, הרגתי אותו. היה לי ברוח. 169? תודה למי שכתב את העצה ללחוץ בי. מה תעזר לי? בי. ערכתי. שיט. רוצה למות. זה סרבר ישראלי? כן. בגלל זה הפינק שלי טוב. יום, אתה איזה יופי שאתה משתמש במה שאמרתי לך. אתה יודע, זה בלק אבוקדו? אבוקדו השחור? אוו, איזה חדר מגניב. אני מנסה להיכנס לזה. דוד, אני מצחיק אותך ואפילו אל תעז להגיד לא. לא מעז. אנשים רושמים פה משהו? אני לא רואה כלום. כן, רושמים הרבה שטויות. איזה, אני רשמתי עכשיו הודעה, אף אחד לא כותב אחרי. זה עכשיו נכנסתי להלווין. בסדר, הנה נכנסת ל... למה סטים לא עובד? הלווין זה שרת אחר, זה הקודם. לא, עכשיו נכנסת לישראלי, ישראלי. הגיימנס ישראל, נכון? אני היחיד שלא מצליח להיכנס, או שזה רק בעיה אצלי. אני רואה פה יש הרבה אנשים, אז כנראה זה רק אצלך. בוא ניקח את הסקאוט. כנראה אני עושה משהו לא נכון. ים תיכנס, אני אכנס איתך. אני נכנס עכשיו. זה מזכיר, אתה יודע שזה מזכיר לי את ג'י-מוד. איי. כי יש בג'י-מוד את המודלים של... טימפורטס. יופי, הרגתי שלוש פה. אני כל כך סונט את ההתכנים. אני נכנס. אם אתה לא תערוג אותי, אז אני לא... מה זה היה? וואלה. אהו. מה? אצל מי זה היה? אני לא במשחק הזה, לא אצלי. אני גם לא במשחק, אני חושב שזה מפרוגי. זה אצלי. פאק. זה כמו הילדים בקונטר. יאללה, אחי.
בסדר, תפקה, תפקה. I want to watch coaching, no. לא הבנתי את ההיגיון, דווקא עכשיו הוא עושה לי את קונים טים פורטרס לעזאזל. נו, פורגי, אתה כבר בשרת, נמאס לי לחכות בזה, אין לי שום דבר. אה, יופי. איך אני רק... בבא. וואו, אחרי התורם הכי גדול של הערוץ, 30 שקל. הורגים אותך בכל זאת, כוסמק, די, סוף את הפה! יו, ילד פג אתה, ילד פג, הוא ילד פג. פשוט תחזיר לו עם אותו טון דיבור שלו והוא פשוט תשתוק. זה השיטה. אז עכשיו כאילו זה חברים שלו. אמא, יש פה חברים! יו, נדר ילד פג, רגע. נודרת בספר חשבון. נודר בתנ"ך. אלוהים. לא, לא, לא בתנ"ך. בספר חשבון אתה. נודר בביצה השמאלית שלי. יותר טוב. יו, שסות את הפה! אז תגידו לי, שום את הפה! לא, לא, רק עוד שתי דקות, לא, אני שונא את הדבר הזה. אינטרנט של בזק הכי טובים, סתם לא. אינטרנט של הוט יותר טוב. דוד, אתה יכול לשחק מיינקראפט, איך אני מדבר פה, באמא שלי, איך אני מדבר פה? דוד, תלחץ על וי. אה, זה לא יפה. אינג'יניר, כן, אומרים אינג'יניר, אה! יו, שם את הפה כבר יפה! זה אני, זה לא, הוא מטומטם. איפה דוד נעלם? לא, אף אחד לא מכיר את אוריה. דוד, איפה נעלמת? הוא הלך? וואי, ילד, לא יודע אותו! אופה, אתה מת, ילד! רגע, דוד, לא, בכל משחק יש ילדים קטנים. הלו, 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 הנה, שומעים אותי? לא הבנתי, דיברתי לה... כן, היה באמא... לא יודע למה. דוד, אולי בלב, אולי שאחד צריך משהו אחר. הוא מחליט. דוד, תעשה אותי מנהל, למה? מי אתה? אני לא מכיר אותך. אופה, הרגתי אותו. טוב, בסדר, הוא מבקש דוד, לא יפה, סתם. טוב, אני אתן לו, יאללה. דוד, הוא רשם שתי סימני קריאה, כלומר. וואו, שתיים. אם הוא היה רושם שלוש, זה היה בסדר, הייתי נותן לו, אבל שתיים. אני רק מציע, זה יהיה נחמד. יופי, עכשיו בגלל אני חייב להחליש את הסאונד. דוד, אולי בלייב הבא שלך תשחק משהו אחר. אני עשיתי מלא לייבים, שחקתי כבר טרריה בלייבים, שחקתי טים פורטרס בלייבים, שחקתי דונסטר בלייבים, הכל שחקתי בלייבים. מיינקראפט. מיינקראפט גם. מתישהו בלייב, אני אשחק משהו אחר, פשוט... זה ריידינג או בייזק. כרגע מתחשק לי זה. צ'יט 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 צ'יט, מדדתי. אני מת. אליי, מה? פוגי! מה? זה לא כל ספרדי. נודר! וואבק! קווה קווה קווה, אני לא ספרדיה. יש לנו איזה, הייתה מפקדת אצלנו, שהייתה אומרת לנו לעשות הכל ברבק, אז היינו אומרים כזה, וואבק, רבק. הכל ברבק. מה זה סטייבל נקודה קום? אתה לא רוצה לדעת. אני חוסם. יואו, איך אני משיק טעם? תעשה באופצ'נס ומיוט לסאונד. הופה, לא תהיה לאצ'יבמנט, מה הולך פה? אני אקבל לאצ'יבמנט כל שנייה. משתוכל שעושה לך את כל האצ'יבמנט לישר. לא, זה לא... זוכר שפעם טים פורטרס זה המשחק היחידי שזה... תפרוש לביק מאק. הבא. ביי, נעלמתי. אוי, שכחתי ללחוץ בי. אולי עכשיו תעבור למיינקראפט, כולם רוצים. לא כולם רוצים, רק אתה רוצה. אל תשקר. חוץ מזה, זה ערוץ שלי. אם אני לא רוצה, אז לא. וואו. 43 שניות. אבל זה השטויות שאומרים שם, שמע. אני לחץ בי בזה. אני לא רוצה לשמוע, לא תודה. רוגי, איפה אתה? נעלם. כמה הרגתי כבר? או, הרגתי 10, אני לא מאמין. הנה, הנה, אתה מאחוריך. נאופי רצח. איך אני מחליף דמות? איך אני מחליף? יש פה אחד נתקע. אתה לוחץ על האותם, נראה לי. בואו תהרגו אותה, תעשו טובה, תהרגו אותה, מסכן. איפה לחץ? עוד כמה זמן יהיה הלייב? הלייב הוא יימשך עוד איזה...
נודר אני הקוויקסקופר הכי טובה. מלא זמן. מלן תלפים זמן. אה, זה שלי מלן תלפים זמן. נכון? גנבתי אחד. דוד, איך לרץ, איך לרץ ל... איך רצתי אצלך מידיום חלק? מה, איזה מידיום? האינטרנט שלך טוב, האינטרנט שלך טוב מדי. 3 מגה עלה, זה המהירות הכי גבוהה בארץ. זה עצוב. 3 מגה? זה כלום. אני יודע, אבל זה המהירות הכי גבוהה שבדקתי. אני לא מוצא יותר גבוה מזה. יש בחול אבל. מה חול? אנחנו... אין תשתית בארץ שיש לה מהירות יותר גבוהה מזה. מוזר? כן. נראה לי יש לי 2.5. ב-Ready for Lunch. Play game. שיט. שיט, הרגע אותי. פוגי, הפכת להיות סנייפר. כן. איפה אתה, פוגי? רגע, אתה איתי או לא איתי? יואו, נודר את הרומות. וואו. אתה יודע בשביל לקפוץ גבוה יותר, תלחץ, רווח וקונטרול. מה? תנסה לחוץ רווח וקונטרול בשביל לקפוץ גבוה יותר. כאילו ביחד? לא, אני לא קופץ גבוה יותר. הוא אומר רווח וקונטרול. לא יודע אם זה ביחד, תנסה בנפרד. רוגי, תפסיק לדבר איתם, אתה מדרבן אותם. לא, זה לא יותר גבוה. לפחות זה לא מרגיש לי יותר גבוה. דוד, כן. דוד, תעשה אותי מנהל. נפגשנו ברחוב, אז מה? מה זה, מה הקשר? מה כל אחד שאני פוגש ברחוב אני נותן לו את ה... להיכנס אליי הביתה ולהיות מנהל אצלי, או להיכנס אליי לטוויץ' שזה כמו הבית שלי ולהיות מנהל, זה לא עובד ככה. אוי, למה המשחקים לא עובדים לי? לא עובדים לך? לא עובדים לי. בוא נהרוג אותו, הופה, מת. אני ברח. דוד, יש לך שאלה, למה... שואלים למה הפסקת לצלם מיינקראפט? היה כפתור כדי לעבור לנשק הקודם, ואני לא זוכר מה הוא. מה אישית הרגו אותי? אופה, טים פורטרס 2, יש. יאללה, יאללה, כנס, תכניס, תכניס, תכניס. לא. מה? למה כולם רוקדים? מה אני רוצה? הוא אמר ביחד. זה כן קופץ יותר גבוה, תבדוק אפילו. כך הוא אמר. אני לא מרגיש שזה יותר גבוה. אז זה לא. רגע, גם אני רוצה לרקוד. רגע, אין לי... יש לי ריקוד. יואו! זה מגניב. לא מסים את אותו ריקוד, נראה לי. כן. בוא נעשה קונגה כולם ביחד. יאללה, כולם מאחוריי. לעמוד בטור. תעמדו בטור. בטור, חבר'ה. איפה אתה? בטור מאחוריי. כולם בטור, יאללה, כל מי שרואה את הלייב לעמוד בטור מאחוריי, אנחנו עושים קונגה ביחד, יאללה. בטור כולם. נלחוץ G, כשאני אגיד לכם, תלחצו G, אוקיי? תעמדו בטור מאחוריי. אני פה עומד. שיטל תרגו אותנו, רגע. טוב, בוא נעמוד פה, בוא. פה, בטור מאחוריי, יאללה. כולם בטור. יאללה, כולם קונגה. רגע, שנייה. אוקיי, תעמדו בטור מאחוריי, מאחוריי. או, הנה, דני הגיע. דני, מה קורה? איך הייתה הריצה? תעמדו מאחוריי, יאללה, מאחוריי, בוא נתחיל לרקוד. מה? למה זה קורה לא רוקד? אגב, אף איזה קבוצה אתה. אוקיי, אני לא מבין איך עובד המשחק הזה, לא משנה, יאללה, בוא נשחק רגיל. מקודם זה נתן לרקוד אבל... פוגי! על קיר תקפוץ, על קיר? אני מאשים את השניצל. לא, זה לא קופץ יותר... אני לא רואה שזה קופץ יותר גבוה. לא, זה לא... זה רגיל! פוגי, בוא לעזור לי. איפה אתה? מאחוריך. דוד, יש לך ערוץ ממש טוב, תודה רבה. דוד, תעשה מיינקראפט בבקשה. לא, אני לא הולך לשחק מיינקראפט עכשיו. רגע, רגע, פוגי, סתכל שנייה, סתכל. כמה צופים יש לי, תגידו לי? 49. וואו. פוגי! זה הרבה? לא. ככה, נוטש אותי? זה מעליב זה. אתה יודע, אני בלייב האחרון שלי הגעתי רק ל-15. שי, תרגו אותי. אני לא סנייפר טוב. דוד, אתה ביצה? וואלה? זה עמית אי-7. וואלה, לא ידעתי. זה הזה של סטינגר. מה שם הסרבר? לא יודע. יש את ה-IP למטה. 50 צופים. וואי. תודה למורבוט, שעוזר לי לנהל את הערוץ. וואי, איך פעדי, איך פעדי לרצה לך? ולא מגנות, מה? רוגי, עזור לי. יותר מה שמגנות מכנס. נתתי נשק על הרצפה. איזה מורבוט? מורבוט. מורבוט זה הבוט שמנהל לי את ה... שיתרגו אותי עוד פעם. יש לי כזה גם.
בטח, לכולם יש מורות. יאללה, בוא ניכנס לסטים עוד פעם, למה זה לא עובד? הופה, הרגתי. למה אתה אמרת יופי דני חזרת? כי דני חזר, הוא עכשיו נכנס לחדר ואמר את המשפט, משהו מפגר, אני לא זוכר מה זה היה. דוד, יש קצת לאגים. בלייב יש לאגים? לכולם יש לאגים? תגידו לי אם כן. לי אין לאגים. זה לא היה חכם. סבבה, אני יוצא, מצטער, אני לא אוהב טים פורטרס 2. בסדר, יהיו לייבים של עוד דברים, אז תוכל להצטרף ללייב של משהו אחר. כשיהיה... אולי השבוע אני אעשה כמה לייבים, כי אני בחופש אחרי הכל. מיינקראפט. כן, יכול להיות מיינקראפט. דבי, תשים חולצה ותעשה פייסקאם יעצלן. או, אין לי כוח, חם לי. המזגן לא עובד גם, בכלל. אתה רואה שאתה מחוצה כאילו? עם מי אתה מצלם? שואלים עם מי אני מצלם, אוקיי, תציגו את עצמכם. אני פרוגי, והם כולם. אני עומר, ואני מי נועם, ואני שניצל. השניצל, צפרדע ועומר, שהוא לא יודע מה הוא. אני תפוח אדם. אח, לא. רציתי לבדוק משהו. מאוד. בלבלת, לכולם יש נייקטבוט. נייקטבוט, גם, חלק יש להם זה בחלק זה. אני עדיין לא יכול לרקוד קונגה, למה קודם כן יכלתי? תנסה חזק יותר, תצליח. טוב. שלחתי את המקלדת. נו, למה זה לא עובד לי? לא, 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 לא. לא, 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 לא. אולי אני אחליף למשהו אחר, כבר השתמנתי מה... אחליף לסנייפר. אני לא ממש טוב בסנייפר, זה בעיה. עליי כל הזמן. דני, מה נשמע, דני? מה הם רוצים? תגיד, אמא שלך יש איידס? איידס זה לא בריא, טעמתי פעם. זה גם לא טעים. זה לא? וואלה, לא. וואלה? למה, אבולה יותר טוב? אבולה כן, הרבה יותר טוב. עם מיונס ככה. אבי, מה? איך לא, לא, לא. היית באבריח. איך תתקלח? מה איך תתקלח? שאני אסיים את הלייב. אתה מנסה להגיד לי שאתה מאחר. ניסה לקחת את המעבר, ראית מה זה? ראיתם מה זה? אני מנהריה כמוכם, כל הכבוד. זה לתח לגבר. שומעים את הרעש של המעבר? לא. מעולה. טוב, בוא נחליף למשהו אחר, יאללה, נמאס לי מזה. איך מחליפים? מה אתה? וואו, מה זה הרעש הזה? הלו, הלו, הלו. מה? יש פה נשים עם אוזניים. דוד, אולי תעשה סרטון סטאפ בבקשה. אולי, אולי, יכול להיות. בוא ניקח... בוא ניקח את הסנייפר, יאללה. אוי, רק שניונת. רק תהיה כאן. פאק, אני נשרף. לא. אני באמת מנהריה. בסדר, אני לא אמרתי שאני לא מאמין לך, אמרתי לך כל הכבוד רק. יאללה, דוד, תחליף. תחליף מה? דוד, תשים חולצה ותעשה פייסקאם. לא, אמרתי לך לא. חם. אנחנו רוצים לגעת לדני בביצים, איכס. אחי בואן, איש הזוי שכמוך. אך, פאק פאק, יש לאגים. כמה סנייפרים יש לכם שם? כן, אולי כדאי שאני אחליף מסנייפר למשהו אחר. בוא נראה, איפה דמו מן? דמו מן, הנה דמו מן. אה, אתה לא במשחק? מי לא במשחק? איך קוראים לו, כמעט תפוח אדמה? וואו וואו וואו, מה זה היה? אה, עומר. לא, אני במשחק. וואו, מה זה הדבר הזה? What the fuck? התחשמלתי לרגע.
יואו, זה קיט, מה זה אופי? אני רוצה אותו. מה אתה פאק? לא הכרתי את זה. יש שם קיטים שקונים בתשלום, כנראה הם קנו את זה בתשלום, כנראה ממש משלם להם בחיים. וואו! אה, שאתה בצבע כחול, זה מה שמגניב אותך? מה? שאתה בצבע כחול כזה ועושה כאלה דברים מגניבים? לא יודע, נראה לי זה חלק מהדמות, לא יודע מה זה. אפשר להוסיף עכשיו סקינים לנשקים, אני לא יודע בדיוק איך. זה, אתה צריך לקנות משהו מיוחד באתר שלהם שעולה $5. אין לי כוח. לא. כל דבר שהוא מגניב במשחקים האלה, אתה צריך לקנות. ככה זה. מה עשיתי? אני משחק פשוט רגיל. בשביל זה משחק חינמי. תחליף שרת בשבילי ותקבל נשיקה. לא מעוניין, תודה, על ההצעה. ולמה שאני אחליף שרת? למה שאני אחליף שרת? וואו, וואו, אני משוגע, אני מכונת הרג קטלנית. מה זה? מה הדבר הזה? אין לך מזגן? לא, המזגן לא עובד. יש לי מעבר. בוא נחליף ל... בוא ניקח את זה. את החייל הענק הזה, השרירי הרוסי, איך קוראים לו? בוריס, סתם לא. כן, בוריס. לא, סתם גזענות. יאללה, להרוג את כולם. אהו, שיורה כאילו בלי הפסקה. כן. וגם מת כנראה, כי הרגו אותי. או, 18 קילס יש לי. הבעיה שהוא נורא איתי, זה הבעיה איתו. אני עושה פה אחלה נקודות בשרת הזה. כן, הוא איתי אבל, מה לעשות. מה? הקפיאו אותי? אתה יודע, אני חוזר לספיי, אני אוהב את הספיי. לא, סופט לי, סופט לי, סופט לי! סרבר. איך מוחקים סרברים פה? צ'יט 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 צ'יט, גילו אותי, גילו אותי! את סרבר. הופה, איזה קיל, דאבל קיל מגניב עשיתי. טוב, זה לא בדיוק דאבל, אבל... למה אני לא יכול להיכנס? או, הנה, שיט. 20 קילים! תהיה heavy. לא, עכשיו הרגו אותי, הייתי heavy. הופה, עוד פולו, תודה רבה. תמות. לא, סרבר is full, עזאזל. אוקיי, אז בוא נעיף מישהו. שיט. וואו, מה זה היה? יש פה מישהו מוזר, עם חרב ענקית. לא, אני לא יכול להעיף. אבל אני יכול להחליף שרת. כן, בוא נחליף שרת. אני תכף ירוג עוד מישהו. בלי שירגו אותי. אתה לא משנה, אני אחליף שרת, יאללה. בוא נחליף למשחק, מצב משחק. אולי אני צריך להיכנס. רגע, דיסקונקט? אוקיי. לא, לא. אוקיי, בוא נוסיף את זה לפייבוריטס. איפה פרוגי נעלם? דוד, על האות בי. כן, האות בי. שוכח. תפסיק להתלונן, רותם. מי מתלונן? תחליף. אוקיי, בוא נראה. בוא נראה. יש פה עוד שרת ישראלי, בוא ננסה אותו. מישהו בשם פנטו נינג'ה 5 רשם, שים פייסקאם יחד, איך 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 איך. כן, זה אני. או, תודה רבה, אבל כמו שאמרתי, אני בלי חולצה, ואני לא הולך לשים חולצה כי חם רצח פה והמזגן לא עובד לי. ככה שיש לי אישור מהרופא. לא חייב לשים חולצה. השרת לא עובד, אוקיי, אז זה לא השרת הזה. בוא ננסה את זה. אתה יודע שיש אנשים שעושים לייב בלי בגדים, אם אתה יכול להיות אחד מהם, זה טרנד עכשיו כזה. לא, תודה. ממש לא תודה. לייב בלי בגדים? עזוב חתיך, הוא בטח מזיע מת. לא, עכשיו אני דווקא לא מזיע. למה? כי אני בלי חולצה ועם מעבר. אם אני אשים חולצה, אני אהיה מזיע מת. עמית, כמה הודעות שתהיה בריא, אתה חופר פה באמת.
שבו איתלנקה. במפה הזאת יש תמונה על הרצפה של בחורה הרומה? מה? איפה? פה? איפה? לא, אני רוצה לראות, אם יש את זה אז אני יוצא מפה. אוי, מה את המפה הזאת? נראית מגניבה, יאללה. בואו נחליף את ה-IP. לא, זו המפה הקודמת שהייתה. לא, לא, זו מפה אחרת. תודה, בבקשה. זה אותו IP. נראה לי זה לא העתיק לי את ה-IP. מה זה משנה, ככה... זה פה זה לא משנה, אבל... איך אני יודע את ה-IP של השרת שאני נמצא בו כרגע? שמישהו יעזור לי פה? אני לא יודע איך עושים את זה. לך להיסטורי. איפה? פשוט תלחץ אסקייפ, איפה שאתה רואה את הרשימה של הסרברים. צ'יינג' סרבר, היסטורי, אוקיי, כן. הנה, למעלה. שתסתכל בהיסטורי והאחרון. אוקיי, זה שיש בו שתי אנשים. תודה רבה, נועם. קבל צלש. ציון לשבח. חנבר, ראשי תיבות של צבא. הכל ראשי תיבות, אתה לא מבין מה יש להם, כולם עצלנים, אין להם כוח לדבר. בדיוק. אני אומר למישהו רב תוראי, הוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. רב תוראי, אני יודע שזה דרגה, אבל לא יודע מה ראשי תיבות שלה. זה רבת, זה הולך ככה. רבת כאילו... רבת, סמל, בסמר. בז נגדים. לא יודע. אבל... עוד לא הייתי בצבא. אני כן. מן הסתם. איך אני נכנס לסרבר עם ה-IP? אתה לא יכול. אתה יכול לסרטן, מצטער. לא לפרסם. סתם, אתה עושה פייבוריטס, להוסיף פייבוריט ואתה מוסיף שם את ה-IP. איפה ה-IP? החלפת? כובשים לנו פה משהו, הנה הוא. מה? וואט? יואו, איזה סנייפר. היי, קיבלתי שעון. בוא ניקח סנייפר רגע, אבל אני רוצה להיות סנייפר. זאת מפה... מה? זה כי אני... אוקיי. בוא נראה איפה הוא. פאק. שיט, הרגו אותי. וואו, טוב זה. יאללה, כנסו, שם לי את השרת שם. לאגים. יהיה לי לאגים. מה? למה הוא הורג אותי כל פעם? למה הוא מצליח להרוג אותו? מישהו רושם לי בלייב. נועם, מה, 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 מה. נועם, מה, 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 מה. נועם, לא חשבת על זה. או, הנה הוא עולה, ראיתי אותו. מישהו רושם, לא עובד. רגע, אני אבדוק. לי לא מגיב הזה. כי לי יש קאקי של מחשב, יאיי. הנה, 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 אני רואה אותו, אני יודע שהוא שם. פאק, הוא הרג אותי. באמת. רגע, נועם הגיי נמצא פה? וואו. טיים אאוט. הוא אומר סתם הכל מהווה, מה אתה אומר? אתה איתו טיים אאוט? רגע. יש לכם פה הודעה פרטית. סלאש. למה הורג אותי כל פעם? למה אני מצליח להרוג אותו? למה? האיכות של השיחה היה מגיעה. ולמה אף אחד לא נכנס לשרת? לא יודע, לא מצליח להיכנס, זה קורס לי כל דקה. לכולם ככה או ש... לא, רגע, אני... זה מריץ לי את זה וזה תוקע את המשחק, אז זה לא קשור לשרת כל כך. זה המחשב הקקה שלי. או, פגעתי בו. אני לא מאמין. אופה, אופה, הצלחתי נראה לי. מה, אי אפשר לעלות לבו? קונטיניו, אוקיי, הצלחתי איזה קבוצה אתה? כחולה? אני... לא, אדומה. גאוני. לא, אתה לא בשרת הזה בכלל. אז זה לא ה-IP שנתתי? אתה לא פה בכלל. נראה לי ה-IP לא נכון.
נשאר את הרג, פשוט יש פה שתי אנשים, אני ועוד מישהו שמזיין לי את הצורה. אז רגע, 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 בוא נראה, אולי הקטע עם ההיסטוריה לא עובד. פשוט תסתכל על האפי שאתה נותן, תעתיק אותו לפני כן, אתה עדיף. העתקתי אותו, אבל זה שם לי את הקודם, אני לא יודע למה. בוא נראה, היסטורי, היסטורי. הנה, זה שרת עם שתי אנשים. בוא נעשה עוד פעם. View Server Info. Join Game. זה אמור להיות ה-IP הזה, אז. נעשה ככה. כן, אני רואה כאן גם ישראלים נכנסים לכאן. כן, זה... זה ה-IP שנתתי. זה אמור להיות אותו IP. אבל אתה יודע, אמור זה שם של דג. בדיוק. דוד, אני יפה, כן, כולם יפים. אין מישהו מכוער, כל אחד יפה בדרכו השונה. אתה איזה זמר אני, איזה... מה שם הסרבר? אני לא יודע מה השמות של השרתים, אני נותן את ה-IP פשוט. דוד, איך עשית שאתה יכול לבחור את איכות בלייב? זה קשה להסביר. יש מה דרכים על זה, משתמש ב-OBS, אתם יכולים לחפש ביוטיוב. מה דרכים? ביוטיוב. השרת ניתן ממש לאט. כן. זה בעיה שיש לטים פורטרס 2. Okay. אתה בטוח שזה IP הזה? לא יודע, נכנסתי עוד פעם ל-IP שנתתי עכשיו. כאילו, זה עוד אותו אחד. נכנסתי ל-IP הזה עכשיו, בוא נראה אם זה זה. דוד, איזה קורנפלקס אתה אוהב? אני אוהב את קורנפלקס של תלמה. אלה עם ה... כאילו, אני אוכל את אלה עם ה... איך הוא לא? עם התמונה של עומרי כספי על הקופסה. אבל אני אוהב גם קריות, אני אוהב כל מיני, אני אוהב טריקס. אני כזה מקובלת איתם בשיחה. איפה הלך? מה זה, מי זה? זה מה שידע איתנו, על אפפון. דוד, איזה... שאל אותי, דוד, כנס לפה. לא, אני מחפש שרתים עם פינג נמוך, כדי שלא יהיה לי בעיות של לאגים בשרת. אוקיי. אני לא הבנתי אם פינג נמוך זה טוב. אם יש לי פינג אחד. פינג אחד זה מצוין, זה אומר שהמהירות שלך, המהירות תגובה בינך לשרת זה 1 מיליסקנד. 1 מיליסקנד זה אלפית השנייה. וואו, זה שרת ימה זה מהיר? כן. הלכתי כי אין לי אין, כי אין לי, אין אינטרנט, סורי. אז איך אתה כותב את זה, אה? צ'אנג צ'אנג צ'אנג. דוד, קוראים לך דוד. נכון. טוב, עשיתי ג'וין להגיע, אבל לא רואה את השם שלך פה. שלי טוען לי את השרת כוח שעה, אז מחכה. בוא, נא נא, מישהו אמר. תודה. תודה למידה. אני מכיר אותו. דוד, תגיד לי מה קורה. ראית סרט אפס? כן, ראיתי סרט אפס. סרט נחמד. מהנה. לא הכי טוב בהיסטוריה. סרט נחמד. דוד, I'm coming to play with on about a half hour. Please keep streaming. I am really good at this game. הקטע שאני מסיים עוד איזה חצי שעה, אז קצת בעיה. בלייב הבא, יהיו... טוב, בוא נקווה שאתה הקבוצה האדומה. יהיו עוד לייבים. השבוע אני בחופש, אמרתי. אז אני אעשה עוד לייבים. לא נכנסת עדיין. אופס. קח את החדרון שלי ותקפוץ מהחלון? מה? דור, קוראים לך... דוד, קוראים לך דוד נומבט אבוקדו. טוב. מה יש לאנשים היום? לא יודע. אוכל בפה שלי, אוכל בפה שלך. למה שרת לא עובד לי? לי עובד. אלא אם כן זה ה-IP הזה שאני נכנס אליו, ולא ה-IP אחר. דרך אגב, שרתי שם. בלה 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 בלה. אז זה לא עובד לי. הנה. זה יצא מנות רספונדינג לליטון עוד. יופי. יאללה, קבוצה אדומה. יאללה, אדומה. זה השרת הזה שהייתי פעם קודמת. אני זוכר את השרת הזה. מה קורה, נועם? אני איתך בקבוצה. כן, כי אני אמרתי לך רגע להצטרף לפה שאני נמצא גורם. סבבה, זה ה-IP שמופיע למטה. זה. לא לעשות ספאם. לי קוראים חרדון. כל הכבוד. איפה עמדת ליד החלון עם קופסת ביצים ואמרת, תסגרו את החלון, רואים לי את הביצים, ייי. דוד, מי זה מובוט? מובוט זה בוט, שפשוט
חוסם אנשים שעושים ספאם בדברים כאלה. לפי מה שאני מחליט. אוי, זה מלחיץ זה. אוי, רצחתי מישהו. אופס. אנחנו צריכים לעמוד כאן? אנחנו צריכים לעמוד כאן. למה לא עובדים לי הכפתורים? ולמה הוא... מי זה פה? נועם, זה אתה. מה קורה? זה אתה? איזה דאב. אוי, זהו, זהו. ירובי. שמתי לב. שמת לב? כן, ראיתי. יופי. זה לא עוזר לי עכשיו. טוב, איפה אתה? למה? הנה עכשיו עובד לי. מה? זה לאגים יש לי. דוד, אתה מכיר את טריוויו? לא. מה זה טריוויו? נה, חסליו שסטינגר אותו אותו. אל תגיד את זה, חוצפן. רגע, אני אתן לך יותר טיימאוט. כי הוא משחק מיינקראפט. סתם, הוא רוצה שאני ארגיש רגשי אשמה. אוי, עכשיו נפל לי הסימון שלי... אוקיי. שאתה מה? לא, עכשיו נפל לי הסימון שאני מהקבוצה האדומה ולא מהכחולה. כי יורם בי. לול. טוב, אני הולך לכבוש את הזה של הכחולים. פתאום אני כזה... אוי, הרגו אותי. מחכה לבן. טוב, אתה רוצה? בסדר? אתה יודע שנכנסת לפה ולא הבנת איפה אתה? כן. טוב, אני הולך לכבוש להם בלי שהם ידעו. כן, ספיי. אוקיי, אני כובש. שיט, מצאו אותי! לא! מישהו מספים אותי בהודעות בסקייפ. יש פה חיים? יש פה חיים? אני צריך חיים? בואו תעזרו לי פה, בבייס של הכחולים. אתה בכחולים? חשבתי שאתה. או, הרגתי אחד. שיט. אוקיי. רון פור ישראל, מישהו קורא. מגניב. מגניב. או, יופי. ריפיתי את עצמי. איפה אתה? רגעו אותי. מה דעת? טוב, אני פה, אני מנסה, בלי שישימו לב, לכבוש להם את הזה, זה קצת קשה, אבל לא בלתי אפשרי. אותו, אני יכול להרוג אותו. אוי, שיט, לא ראיתי אותו. נשארו לו ממש קצת חיים, 70 חיים או משהו. רק אני חושב שהיא שנכנסה לרצוח אותך פעם פמיניסטית, מה? אתה מתחזה אליי, דוד. נכון. אני מתחזה לאנשים במופיע השם שלהם. כן, הנה, מקס מיק 5. התחזיתי אליו. בוא נראה, איך אני עושה פה? אוקיי. בוא נלך לשם. למה? אי אפשר. מה? מי כובש לנו את הזה? הנה הוא! תמות! אוקיי, זה... תמות! הרגתי אותו. בוא נמשיך. איך עושים שאפשר... דוד יחתיך, תודה. הודעה פרטית זה סלאש מסאג' והשם נראה לי משהו כזה. סלאש מסאג'? דוד, you have your primary weapons. יש לי את ה... כן, אני יודע מה יש לי. יש לי את הרובה ו... לא, זה לא זה. זה משהו וויספר, אבל אין לי מושג איך לרשום לחישה. אני מכיר את זה, זה אפשרות חדשה של קאפה. מה, בטוויץ' אתה מדבר? כן, בטח. כן, ככה היה, ראיתי את זה קודם. למי אתה רוצה לשלוח אותה? מישהו מספים אותי בהודעות פרטיות. זה סלאש דאבליו. זה שמדבר איתי בהודעות פרטיות, אומר לי איך לרשום את זה, גאוני.
סלש דאבליו והנאים שלו נראה לי. דוד, when I'm joining you, you're dead. וואלה? אני הולך... בסדר. אוקיי, בוא נכבוש להם את הבסיס. שיט. גילו אותי! מיידי, מיידי! אוקיי, או! טוב, טוב. הגיע הזמן להחליף נשק למשהו טיפה יותר קטלני. יאי, מישהו מתרקם באנגלית שאני לא מבין. יאי. דוד מכיר אותי, שיט, הוא... שיט, אני מכיר את ההודעות הפרטיות האלה. אתה מכיר מישהו בשם עמית 1777? כן. שיט, לא עבדה לי התוכנית. ראיתי שתיים רק. רגע, מאיפה אתה מכיר אותו? זה אור של בלוסטון? נראה לי. אני מניח שזה הוא. לא, עכשיו מתחיל ליפול לי הסימון אם אני מדבר. לא, אני לא, כי מישהו מעליב אותי ו... כן, הוא... ועכשיו אני קולט שהוא מכיר אותי, זה אותי ואותך, אז אני כזה, מאיפה הוא מכיר אותי? הוא משוגד, זה היה ממנו, הוא משוגד לגמרי. אתה יודע שהוא שומע אותך. כן, הוא משוגד לגמרי, זה היה. טוב, בוא נלך... כן, כן, אני יודע שהיית מאחסן, עכשיו נפל לי הסימון גם. לא, הוא היה בבלוסטון, עכשיו... יש לו 1,000 שעות על המשחק הזה, אומר פה, בלנטין גוונדה. ראיתי אותו בכנס, דרך אגב, על הרכבת. מה זה? מה אתה יורה עליי? מה אתה יורה עליי? מה? מה? פאק. תמות. למה הוא לא מת? אוקיי. יאללה. כולם אחריי. טוב, אם אתה למחסן שלו עכשיו כנראה שיש לזה סיבה, לא? מה? סתם. איזה רעת על אנשים. סתם, סתם. הוא יודע שאני צוחק איתו, נכון? עכשיו ראשון כזה עבודה פרטית, נראה לך? לא רוצה למות. ביי ביי. ביי ביי. או, לגים, לגים. אלה הכחולים שאני יורה עליהם טילים, בגלל זה הם בורחים. מה? מה יש לך? לא, לא, לא. מה לקחת היום? לא, מה לקחת היום? סמים. זה כיף. הוא יורה עליך כדורי אקדח. וואו. נכון, צודק. אופה, מת. ומת. מה? איך הוא לא מת? אה, הוא מת. יופי, הרגתי 6. יאללה. נום סקייפ אומר פה מישהו. מובוט אתה רשע. לא, הוא מגן עליי. הוא מגן עליי מפני ספאמרים. תנו לו כבוד. דוד, חשבת להגריל בטוטו? לא. למה שאני אגריל בטוטו? אני גם ככה מיליונר מיוטיוב, מכל הכסף שאני עושה פה. נראה לי התנתק הסקייפ. אני דקה אבדוק את זה. כן. הלו, מה קרה? שלום לכם, כאן איתכם דבר. מה קרה? מה קרה? למה התנתק? יש לי כל כך הרבה הודעות בסקייפ שיש לי את הנקודה הזאת, בלי המספר. כן, אבל הבעיה שאני מנסה להיכנס לסקייפ ואני לא מצליח, הסקייפ נתקע לי. הבנתי. פעם שנייה זה בלוסטון שהייתי תומך ומחליט אותו לפרוש כי השרתים שלהם היו גרועים. תפסיק להקריא את ההודעות שלי בקול. אופס. רגע, זה מרוק. פוצצתי עכשיו מישהו. פוצצו, סתם.
שיקון חזר ללייב. הלן. אני לא יכול. אני צריך לחזור ל... שיט, מה זה? כובשים לנו הכל. צריך לחזור. טיימאוט. אוקיי. אופה, הרגתי אותו. או! הרגו אותי. שיט, נפסדנו. אבל הרגתי 8, הרגתי 8. מספר מכובד. 8. אני לא מצליח לפתוח את הסקייפ, זה מעצבן. יאללה. היי, אנחנו עוד... היינו עוד דומים קודם, בסדר. מישהו חופר ב... אוקיי, משנה. יאללה. איפה אתה? איפה אתה? איפה אני? איפה כולם? טוב, בוא נחשב. נועם, איפה אתה, נועם? אין לי מושג, אני בהתחלה. בוא, בוא למטה. המשכתי ישר פשוט. הנה אתה. הנה מגה נועם. רון ישראל, מלי 73, ברוז משהו. אוקיי. ספיי, איפה ספיי? המשכת? כן. אוקיי, אז אני מתקדם ל... מה קפצ'ור? רק התחלנו. הם רוצים כנראה, הם לוקחים את הקיט אחד. לא בטוח איזה כפתור אמורים לעשות פה ריצה. אין פה ריצה, אתה יודע. לא, בטוח שיש כאן ריצה. אין ריצה. זה כל המשחקים של ולב, אין ריצה. לא, פעם אחת הצלחתי לרוץ פה, זה מה שמצריק אותי. תגיד לדוד שכולם מוסרים לו, האשטג המובוט סמלס. מה זה אמור להביא? דוד אמור להבין את זה כאילו? כנראה הוא חושב שכן. דוד? שיט, מתתי. דוד, הרגתי אותך, אני הייתי הספיי. היי שיט, הורג אותי. תראה כולל! רגע, פלטי פוס, מה? יאללה, 8:30 נסיים את הלייב. אני חושב ששעה וחצי זה... זה לייב מכובד מאוד. מכובד? מכובד. מכובד. מכובד מאוד. יש לאגים, אז יצאתי. ביי. הבנתי. מה הבנת? עכשיו הבנתי מה זה מובוט סמלס, כאילו מובוט מסריח. אוקיי, כנראה מעצבנים עליו. שיט, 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 רק מה עשיתי את זה? למה נכנסתי ככה כמו משוגע? יאללה, רגע, אני מחליף לזה. יאללה, זה הכי מתאים עכשיו. גו! אתה ערוץ מצוין, תודה. דוד, אם אתה אוהב את הערוץ שלך, תגיד לכולם לרשום, גם אני רוצה להיות ביצה כמוך, וגם מי שבסקייפ. לא יודע מה התכוונת בחצי השני של המשפט שלך, אבל כן, תעשו פולו למטה, לטוויץ', הרגו אותי. תעשו פולו, זה? לפה, לערוץ הטוויץ', ואם אתם רוצים לתרום, יש לבת הכפתור תרומה. אתם רואים מי שתרם הכי הרבה פה, שזה לוקסור, מופיע למעלה. ומי שתורם אחרון גם יופיע. ככה שאם אתם תורמים פחות, אבל אתם תורמים אחרונים, אז... דוד, אתה טוב כשאתה לא רוצה. אהב לי. נכנסים לנו פה לבסיס, אתה מבין מה זה? אפשר לקרוא איתנו. אני יורה בהם. והרגו אותי. שתרגו אותי גם. עם העצבנים אלה. טוב. בוא נבחור את הזה ששורף, אני הכי אוהב אותו. הוא גם אפשר לקפוץ איתו גבוה. יואו, נועם זה הביצה החדשה. לא. ממש לא. לא, אני לא ביצה, אני שניצל. איך הגעת לביצה? אולי זה קשור כי מכינים את זה ביחד. שניצל ישראל. שורף פה את כולם. אז אתה זה ששורף. מי זה פה? הופה, מת. הרג אותי. הופה, אתה עוד שם מקום ראשון. תמות. מת. אתה מקום ראשון. אני צריך מדיק. שני בקילה. כן, יש פה מדיק. היה פה קצת... מישהו רושם לך מי הרג אותך? היה כפתור לקרוא למדיק, אני לא זוכר. הנה עם אי.
יש שם מישהו מאחורה, תרגו אותו. מה זה טי? הנה מת, תזהרו מהרכבת, תזהרו מהרכבת. לא. הרכבת הורגת? כן, שהיא תהרג אותי. כן, הרכבת הורגת. אה, אני מקום שני בקבוצה. כן, עכשיו... נום, אתה ממש למטה, נום, מה קרה? הרגת אותי, אוקיי, יאללה. בוא נמשיך. יש פה מישהו שהולך למות. איזה נשק קיבלתי פה. איזה נשק. איזה לג היה. אופה, יש פה מדיק. מילא אותי עד הסוף. וואו, מה קרה? מה זה היה? הופיע לי בונק מעל הראש ולא יכלתי לזוז. דוד, בוא לבית שלי בבקשה. לא חושב שזה יקרה. אני לא מכיר אותך, מצטער. אני לא הולך לבתים של... אני לא הולך לבתים של זרים. למה אתה לא בא לבית שלי אף פעם? כי אני לא יודע איפה אתה גר. זה קצת בעייתי. אף פעם לא חשבתי על זה. אוקיי, אין לי חיים. אני חייב דחוף חיים. אתה משחק מיינקרופט, איך אני אשחק? מה, סתם? אין לי חיים. באמת אין לי חיים. לא, זה לא מצחיק. או. הנה, יש פה מדיק. או, למה זה לא משגע? אה, זה טלפורט אקזיט. אה, זה לא... או, הנה הוא מרפא אותי, יופי, תודה רבה. עכשיו אני אוכל להמשיך. שרפתי מישהו נראה לי? שרפתי. אוי, אני אמשיך לש... מהר, מדיק. פאק. מתתי. לא, בואי לה. הרגתי את דוד! מה אתה שמח? זה לא כזה קשה. גו. אופה, מת. פאק. אני הולך למות. או, יופי, הרגתי אותו. לא, שיעשו סוג כמו בטלפורס. מדיק, אני צריך מדיק. או, הנה, הוא עוזר לי. יופי, תודה. יש לי בוסט אפילו של חיים. יש כאן. תן לי נעשה קופסת ביצים את התמונה שלנו. היי. לא באמת. מה אני עושה אם אני לוחץ ג'י? לול. יאללה גו! איפה אתה נועם? אני בטלפורט. רגע, בטלפורט אקזיט. הוא עובד, עובד, עובד. בוא. שרפתי שי. כמה קידים יש לך תמיד? או, 29, אתה מקום ראשון, זהו. כן. 16 הרגתי. כמה אתה משחק במשחק הזה? אפילו אני לא משחק בו הרבה. לא, זה כיף. זה פשוט לראות על אנשים, בלי לחשוב הרבה. אם אתה רוצה משחק עוד יותר מוזר, יש לך את לואו-דאוט. זה משחק באמת מוזר. לואו-דאוט? לא מכיר. איי, יש לי לאגים! לי אין לאגים. תמות כבר! מה, עוד פעם הבונג כזה? שיט, תרגו אותי. יש לך את הטלפורט, אתה משתגע את הכל? יש לך את הטלפורט? כן, אני משתמש בו. הוא חוסך לך חצי דרך. כרגע הוא לא עובד לי, אני לא יודע למה. כי הוא מתחמם כל פעם שמישהו עובר בו. אוקיי. כן, הנה. עבד. מה, אני הולך הפוך. What the fuck? מה קרה? משהו מוזר נכנס. לול? זה היה רכבת. מישהו בנה פה טארט. זה מגניב. גם אני הייתי שם, תיזהר ברכבת. היא לא באה פה.
הופה. לא פה, בצד שני כנראה. לא, לא, עברה עליי בדיוק הרכבת איך שבאתי לי מושג לך איפה היא באה. מאחר אותי כמו זבוב. תמותו! כולכם, תמותו. אתה בבונק. פק פק, אני הולך למות, אני הולך למות, לא! הופה, זה שורף. יכול לעשות כזה קולות כאלה שאני אורה? טוב, אני הולך לסיים את הלייב עכשיו. במקום, או שנחכה שזה ייגמר המשחק, יש עוד... לא, זה הרבה 10 דקות. יאללה, אז מקווה שנהנתם, תנו פולו למטה, אם אתם רוצים לתרום, אתם יודעים. אני ממליץ לכם לתרום, אבל כשיש לייב ככה יראו את השם שלכם, עם כלבלב כזה, אומר תודה. וזהו, יאללה, תנו... אני אעלה את הלייב ליוטיוב כמו תמיד. תנו שם סאבסקרייב, לייק, תגובו למטה אם אתם רוצים, ויאללה, נועם, תודה שהיית פה. תודה לים שהיה פה, תודה לבחור השני, עומר שהיה פה, תודה לאפיק שניסה להיות פה. ותודה לכל מי שצפה. יאללה, נתראה בלייב הבא. להתראות.